אהלן חבר'ה, זה איתן, והיום אני אעשה לכם סקירה, סקירה היסטורית על סכין סימן 2, מה שמכירים כסכין פלסים, או סכין קאבר, או באנגלית זה נקרא Mark II US MC או USN knife, כל מיני שמות. מדובר בדגם שהוא מוכר לרובנו, אבל המקור שלו במלחמת העולם השנייה בארצות הברית, והוא יוצר על ידי כמה חברות בעל מיליון ומשהו, מיליון 500, משהו, מיליון וחצי, סליחה, הם רק מלחמת העולם השנייה לבדה, נראה לי יותר, עד ימינו, לא יודע, קשה לי להעריך עד ימינו, אני יכול לזרוק מספר כמו 3 מיליון או משהו כזה, אבל כשימוש למלחמת העולם השנייה על ידי הצבא, לשימוש צבאי נטו, בין תחילת סוף 1942 עד לספטמבר 1945, יוצרו מעל מיליון וחצי, אם אני זוכר נכון. אז מה הרקע של הסכין ומה הקטע שלה? כמו הרבה פעמים, הצבא האמריקני מצא את עצמו באיזה מלחמה, ואז הם היו צריכים ציוד. הפעם מדובר במלחמה בסדר גודל מטורף שהעולם לא ידע. וכמו מלחמת העולם הראשונה, הם היו צריכים למצוא איזה פתרון לכל מיני כלים. אחד מהם זה כמובן הסכינים. במקרה הזה, בשנים הראשונות, לא בשנים, בחודשים הראשונים של הכניסה למלחמה, הם אספו סכינים מאזרחיים, היו כל מיני קמפיינים של תתרמו סכינים, השתמשו בסכיני צייד או במלאים שעולה ממלחמת העולם הראשונה. ובינתיים כמה קבוצות עבודה בכמה ענפים של הכוחות המזוינים האמריקנים, שזה הצבא, הצי, חיל אוויר, עיצבו סכינים. במקרה הזה זה הנחתים והצי, הם עיצבו את הדגם הזה, הם קראו לזה סימן 2. והם רצו סכין שהיא תהיה נוחה, ורסטילית, לשימוש כללי, גם ללחימה וגם לשטח, תנאי שטח הישרדות, ובמגוון זירות, זאת אומרת, גם זירת אירופה וגם זירת הפסיפיק, שלכל אחד יש מאפיינים שונים, שתבינו, זירת אירופה, יש לנו גשם בוץ, מזג אוויר מאוד קר, או יכול להיות מזג אוויר נעים, ובזירת הפסיפיק יש לנו אזור עם המון לחות, המון ים, מי מלח, בקיצר, הם היו צריכים למצוא איזה משהו שיעמוד בהרבה דברים. החומרים שנבחרו והצורה שבה הסכין הזאת יוצרה, הושפעה מאוד מכלכלה, כלכלה של ניהול משאבים, כי אנחנו, כי הצבא האמריקני היה צריך גם לנהל, לדאוג לתחמושת ולארגזי מזון וחלקים לטנקים ולמטוסים וגלגלי שיניים לכל מיני רכיבים ומנועים ומה לא. אז לכן החומרים האלה הם בסוף נבחרו. אז איך הדגם הזה נראה? אז האורך הכולל הוא 30 סנטימטר. הלאב מקצה לקצה הוא 17.5 סנטימטר. הידית כמובן 12.5. הלאב עשוי מפלדת 1095 בקושיות של 55-54 רוקוול-C, עם טנג חבוי שמגיע עד הקצה, ואז הוא היה תפוס בשיטה כלשהי. כאן במקרה הזה של חברת רובסון, הוא הכניס סופין לתוך חור שנמצא פה, וכאן רואים את הקצה של הטנג, והדיסקית הזאת, הפומל, היא מה שנקרא, הייתה ניצב, לא יודע איך לקרוא לזה חלק אחורי. הידית הייתה מדיסקיות אור דחוסות, אני יודע, זה לא חומר הכי עמיד בפני לחות וכו', אבל בפני לחות מוגזמת או מי ים וכאלה, אבל זה, אמרתי, אלה היו האילוצים, עלויות ייצור, זמינות וכדומה. עובי הלאו היה סביב 4 מילימטר, והצורה שלו הייתה לאו ארוך ישר, שבקצה הוא מסיים עם קליפ פוינט, שהקליפ פוינט בחלק מהמקרים היה מושחז פה, ובחלק קטן הוא לא היה מושחז. לפחות נדבר על מלחמת העולם השנייה, היום נראה לי שזה לא תמיד זה מגיע מושחז. החוד העדין אפשר מה שכן לעשות חיתוכים מדויקים, כל מיני צרכים שעלו, אבל עוד פעם, סכין הזאת הייתה צריכה להיות לשימוש כללי. לא סכין יהודית ללחימה, אלא סכין גם ללחימה וגם ככלי עזר לחייל שנמצא בשטח, ושם באמת החיילים היו מפוזרים בכל מקום וצנחו וזה, וזה היה כלי חיוני מאוד. אז הם הלכו על זה. גם אחד הדברים שהיה חשוב להם זה שהקלות נסיעה שלו. מצאו שזה יהיה מאוד מאוד נוח לנסיעה ויותר ידידותי מאשר כידונים גדולים או סכינים כבדות וכדומה. אז זה גם חלק מעניין, הסכין הזאת שוקלת 320 גרם, והלאב עצמו הוא לאב פונקציונלי, מתאים לחיתוך,
הצורה האיקונית של הסכין הזאת נותרה עד ימינו והיא בשימוש. לצבא עצמו, בתקופת... דרך אגב, הנדנים עצמם, זה חלק מעניין, זה הנדן שסופק לקוחות שבדרך כלל היו בצי. אוקיי, תראו, פלסטיקי כזה. ויש נדן באור, שזה סופק, זה לא נראה לי ממלחמת העולם שנייה תקופתי, אבל זה הסגנון, זה מהארץ נראה לי. הוא סופק לחלק מהכוחות. עכשיו, הסכין הזאת הושקע, הגיע הדגם הזה, הגיע לחיילים בארצות הברית ב-1943, בהתחלה ממש. ועד סוף המלחמה הם קיבלו והם רצו יותר ויותר מנו, היו דגמים אחרים לחיילות אחרים, אבל זה הדגם שהם ממש רצו. עכשיו, היצרנים שהיו עושים, היו לזה כמה יצרנים. אחד היצרנים שהכי מוכר או מזוהים, הסכין הזאת נקרא יצרן בשם קאבר, אבל היצרן הראשון שהכין את הסכין הזאת דווקא היה חברה בשם קמילוס, והם ייצרו גם הכי הרבה. עוד משהו מעניין, הם ייצרו גם אחרי המלחמה, כאשר קאבר הפסיקו לייצר אחרי המלחמה לצבא. לצבא. אני מדבר עכשיו, כל הסקירה הזאת היא על ספקים לצבא. בעוד שקמילוס המשיכו, קאבר הפסיקו. אז קמילוס, זה דוגמה אחת. הסכינים האלה הגיעו במגוון צורות, לא צורות, סליחה, חתימות ושינויים קטנים, אני תכף אגע בזה, אבל אז היו לנו יצרנים בשם קמילוס, שהם היו הראשונים. משהו קטן, מנל קמילוס, הדגמים הראשונים, היה להם פומל, החלק הזה המוברג, עם הברגה, זה מאוד נדיר. קאבר, שזה עם השם הכי נפוץ, הם גם היו יצרנים. הדגמים הראשונים שלהם היו עם ספייסרים פה, אדומים, ואחרי זה הפסיקו עם זה, זה נועד לשמור על האור, מלחות וזה, אבל כמו שראיתם הפסיקו עם זה. אחרי זה היו חברות בשם פל ובשם רובסון, הם החברות שעשו עד בתקופת מלחמת עולם שנייה. ממלחמת עולם שנייה, בוא נגיד מסוף שנות ה-50, תקופת מלחמת קוריאה, נגיד זה תחילת ה-60, נכנסו חברות אחרות לייצר, במקום החברות האלה שהפסיקו, לא כולן המשיכו, סליחה, אז הצטרפו חברות בשם יוטיקה וקונטה, שהם עשו רק בווייטנאם, אם אני לא טועה, בתקופת וייטנאם, ומ-1980, סוף שנות ה-70, חברה בשם אונטריו, שכולנו מכירים אותה, התחילה לייצר כאלה לצבא, וחברה בשם MSI גם ייצרה תקופה מסוימת את הדגם הזה. היום יש הרבה חברות שעושות לסכינים האלה חיקויים. יש היצור הצבאי, מה שנקרא הרשמי, הוא נמצא כרגע אצל אונטריו, והסכין הזאת היא כבר פחות ופחות מסופקת לצבא, כי זאת אומרת, היא עדיין נוחה, היא עדיין טובה, היא עדיין... סך הכל כלי טוב, אבל היום עם ריבוי היצרנים והשיטות והצורות, ניתן לראות דגמים אחרים שנכנסו, כידונים כמו ה-M9 וכו וזה, אבל אי אפשר לקחת מזה שהדגם הזה, המרק 2, הסימן 2, הוא דגם שהוא סופר, סופר אייקוני, הותקו הצורות שלו עד היום, הן מותקות ועדיין נמצא בשימוש צבאי בצבאות שונים בעולם. ההקשר הישראלי הוא שיש לנו סכינים כאלה שהם הגיעו כשאריות ממלחמת עולם שנייה ונכנסו לצהל בתחילת שירותו וחלקה נשארו שנים רבות אחר כך. ויש לנו חברה אחרת בשם קיפה, שזו חברה אמריקאית שיצרה דגמים זולים יותר של זה, שאפשר לראות שהם עשויים בצורה פחות איכותית, זה ניחן באופן בולט בגימורים ובצורה הכללית של הלאה וכו', שרשום פה קיפה, זה עיקר הסכיני פלסים שאפשר למצוא אצל הימחים או כל אלה, אפשר למצוא גם כמה קמילוסים וכאלה מהצבא האמריקני, איך זה נקרא, חבילות סיוע שהם מביאים, כי קמילוס ייצרו עוד פעם הרבה שנים, אבל פחות, זה נדיר, ובדרך כלל אנחנו נמצא את הקיפי המעצבנים האלה אצל הימחים. יש גם כידוני קלצ'ניקוב ששימשו בזה, אבל אנחנו לא עוסקים בזה, אנחנו עוסקים בסימן 2. עכשיו, איזה סוגים יש לנו? אז מתקופת מלחמת עולם שנייה יש לנו פה, אני אתן לכם איזה כמה דוגמאות, אז בואו נתחיל. אני אלך לפי חברות, אז יש לנו פה קאברים, כל זה קאברים, אתם תראו שיש קצת שינויים. ומה השינויים?
זה כבר מה שנקרא לחובבי הז'אנר, מי שרוצה להישאר לראות קצת את זה. אתם תראו שלמשל, החותמות, פה רשום קאבר USN מרק 2, ופה רשום קאבר פה, ופה יהיה רשום USN מרק 2, ופה יהיה רשום קאבר, ופה יהיה רשום USN בלבד, ופה יהיה רשום קאבר, ופה רשום USN, אבל הצורה של ה... של ה... הלהבים האלה, אתם רואים, עבור השחזה ושימוש. פה רשום קאבר USN, ויש לי פה עוד שתי קאברים, שאלה קאברים שהם עברו שחזור פה ופה, כי הם קיבלו נזק, זה לא מקורי. פה רשום קאבר עולין ניו יורק, ופה גם קאבר עולין ניו יורק. אני שאלתי את, את קאבר עצמם, הדגם הזה, הם אמרו לי שזה מסביבות שנות ה-70, כאילו תקופת וייטנאם. זה אני לא יודע, אני צריך לשאול אותם גם. יכול להיות מלחמת העולם שנייה, עד שאני לא יודע מה היה פה, ואני אסביר למה. שימו לב שהקמילוס שאתם ראיתם בהתחלה, הם די דומות, בסדר? אם אני אקח את זה, בסדר? נשווה את זה לזה. ככה, כמה רואים את זה. בסדר. אם נשים את זה, אתם רואים שהקמילוס והקאבר יחסית דומות, זאת אומרת, הצורה קצת רואים שונה במפעל, אולי, בסדר, דברים קטנים, אבל זה לא העניין פה. אחד השינויים המרכזיים זה למשל הפומל עצמו. קאבר עצמם ייצרו כמה דורות של סכינים במלחמת עולם שנייה לצבא. הדור השלישי, לפי חלוקה של אחד החוקרים בתחום, אז הפומל היה עבה כזה, והוא... נתפס עם סמרור מאחורה. זאת אומרת, אין לו פין כזה. בסדר? אין את זה. זה רק נתפס פה. וזה אחד הסימנים המעידים לסכין מקורית במלחמת עולם שנייה. יש זיופים ברשת או כל מיני כאלה שאתם תראו שמוכרים עם פין כזה, עם פומל עבה כזה, וזה נראה ישן, אבל אם יש פה את הפין, וזה לא מסומרר מפה, אתם יודעים שזה בוודאות למלחמת עולם שנייה, כי כל הקאברים במלחמת עולם שנייה, אתם לא תמצאו, אתם תראו שהם כולם סומררו לאחור, אין להם בשום מקום את הפין הזה. אתם לא תראו את זה גם פה. אתם לא תראו את הפין הזה בשום מקום, אלא הכל כאן זה סמרור. דוגמה. אז הקאברים, דרך אגב, זה קאבר שהייתה בשימוש צהל. בסדר, יש גם נדן עם שם, נדן תואם. אני מכיר עוד אחת כזאת עם צבע, שזה סיפור מעניין, זה כנראה מאוד של מלחמת עולם שנייה. יש לנו פה קמילוסים, אז בואו נראה. אלה קמילוסים שאני יכול להעריך אותם עד שאני לא אבדוק בעומק. זאת אומרת, אני בדקתי וקצת איבדתי וזה מלחמת עולם שנייה, אולי אחרי שנות ה-50, אבל הם נראים לי מלחמת עולם שנייה, כל החבר'ה האלה, אבל תשימו לב שפה מופיע קמילוס ניו יורק ככה, יכול להיות שנות ה-70 גם. פה מופיע לי קמילוס ככה, מרק 2, USN. בסדר, כמו שמופיע לי פה, מרק 2, USN, ואז תראו איזה וריאנט אחד משנות ה-80, שפה יש לי קמילוס שרואים בוודאות שהוא מודרני, הפומל כבר עבה יותר, נראה גם יותר טוב, הידית עצמה יש לה צורה של צירה כזאת, ותראו פה, יש פה שינון, ופה שינון, ופה מופיע לוגו אחר וזה, והדגם הכי מעניין שלהם שיש לי, זה הדבר הזה. הדבר הזה אני מעריך שהוא מתקופת וייטנאם, אז היו עושים את ההכלאות האלה. לקחו גארד של כידון M7, לקחו פומל של M7, של הכידון, שהוצג בווייטנאם, וחיברו לו לב של סימן 2, ואז הפכו את זה למעשה לכידון עם סכין וסטית, כמו הכידון הנוכחי שיש לנחתים, שזה מאוד מעניין. דגמים מעניינים נוספים שיש לי מחיבת עולם שנייה, זה הרובסון. הרובסון הם נדירים יותר, קשים להשגה, יקרים גם. אלה סימן 2 יוסן, יצאו להם איזה 4 גרסאות. זהו, אין מה להוסיף. רואים, מלדק. מה עוד? דגם מעניין נוסף זה פל, פל קאטלרי. לא יודע אם הזכרתי אותם, אבל הם גם ייצרו. פל, תשימו לב שיש להם פה את הרד ספייסרים האלה, והפומל שלהם פה הוא עגול, סליחה, הוא עגול, עווה כמו שיש לקאבר. רואים, עווה, רק פה זה קצת מסתובב לי.
פה שברו, עשו לזה כמו פיגיון, אבל בסדר. הפעל עצמם האלה יוצרו לנייבי במלחמת עולם שנייה. זהו, אין הרבה מה להוסיף, חוץ מזה שגם הם די נדירות, והסיפור של הספייסרים האלה פה, זה נועד, כמו שאמרתי, לשים לחוט, קאבר, אם אתם תמצאו קאבר שיש לה ספייסר כזה, במצב טוב, תדעו שהיא שווה המון כסף. ואחרונה, חביבה, שזה סימן 2, לא כזה, נגיד, יכולה לעשות את המשפחה של חברת ווסטרן. ווסטרן היא חברה אמריקאית שיצרה סכינים באיכויות מטורפות. והיה להם גם טנק כזה שונה. תראו, הטנק פה הוא ככה. זה שיטת ייצור יקרה יותר, הוא כפול. האור בצורת H, בסדר? נכנס פנימה. הגימורים פה הם ברמה אחרת, ויש לנו לאו שהוא מבריק, זה נקרא בלואינג. הדגמים הראשונים של הסימן 2 היו כאלה, הלאו ארוך יותר. זה סכין שהיא יותר מרשימה, יותר גדולה, גם יותר נדירה, שווה לא מעט כסף. בנויה טוב, מסיבית, ויש לה את הנדן המקורי, שזה בכלל מעלה את הערך שלה פי כמה וכמה. שנייה, אני אביא אותו. לא? הנה, זה הנדן המקורי, וזה כבר מעלה את הערך של הסכין הזאת פי כמה וכמה. אז הווסטרן הזאת היא לא סימן 2 קלאסי, אבל אפשר אולי להחשיב אותה. פריט, הבאתי את זה בשביל הקוריוז. כלל הדברים שאמרתי לכם מבוססים, אני לא היסטוריון, מבוססים על כתביהם של פרנק טרזקה ועוד כותבים נוספים, נייף וורלד ודברים כאלה. אם יש לכם עוד מידע להוסיף, נשמח, כי הרעיון של הסרטונים האלה זה פשוט להשאיר את הידע של כולנו. אז אני מקווה שזה תרם לכם. אז יהיה לכם שבת שלום.